הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. תורת המבנה המגורים, פה אנחנו גרנו, זה האוהלים. האוהלים תמיד בכיוון צפון, כאילו צפון דרום כזה, זה על פי החוק הבדואי, כי פה סבא שלי נולד, ואבא שלי נולד בדיוק פה. ואז זה הבירות שאת רואה, עכשיו תסתכלי על הדרכים. עווד אבו פרח, דוקטור לכימיה וראש המגמה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר, מראה על גבי תצלום אוויר משנת 49, היכן גדל והיכן היה בית סבו. בתוך זמן קצר מגיע נציג המדינה מהסיירת הירוקה לבדוק את הנעשה ולהרחיק את מסיגי הגבול. זאת אומרת, עכשיו לא מותר להסתובב, ואני שמולדתי פה, אני וסבא שלי ואבא שלי אסור לנו להיות פה. הוא לא מסיג הגבול, יהודי אחר לא מסיג הגבול, אבל אני כן. זה, אני עכשיו נקרא פולש. עכשיו הוא עשה אותי עבריין. והרגשה שלי, אתם לא יכולים לצלם. אפשר לראות את הידיים שלי שרועדות מרוב כעס. ההוכחה של הוואד אינה רק מפות וצילומי אוויר. אלא בית הקברות, בו קבורים משפחתו, תושבי אל הרקים. זה הקבר של אבא שלי. הוא נפטר ב-84. זה של סבא שלי, הוא נפטר ב-76. וזה הבן דוד, ויש לי שני אחים פה. מה שקבור פה, כולם משבט אל-טורי. מי קבור פה? אבא של נתניהו? משפחה של ליברמן? של מי? נחזור 100 שנים לאחור פרוץ מלחמת העולם הראשונה. ב-1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, בעצם עשו מיפויים אפילו מהאוויר, לצרכים מלחמתיים בעצם. רואים כאן פריסה של שבטים בכל מקום, גבולות, אנחנו רואים גם מקורות כלכליים מאוד חשובים, אנחנו רואים גם עיבוד של אדמות, מערכת חינוך ובתי ספר. אין חולק על כך שהבדואים היו בעבר הרחוק נוודים, אך החל מהמאה ה-16 הם החלו להתפרנס מחקלאות, דבר ששינה לחלוטין את הקשר לאדמה. עכשיו, כשעוסקים בחקלאות, הנוודות משתנה מאוד, אנחנו קוראים לזה שלב חצי נוודי, ובשביל נושא הקרקע ונושא הזכויות במרחב, זה קריטי, כי בשלב של חצי נוודות, כשיש חקלאות, אנשים נשארים במקום, קבוע. ברגע שהם נשארים במקום קבוע, לפי כל דיני המקרקעים והצדק הטבעי גם, העניין הוא שיש להם זכויות בקרקע. המיתוס הזה שהבדואים נודדים, לא שייכים לקרקע, לי יש 3,000 דונם, יש לי מסמכים ממאות שנים לפני קום המדינה ב-700 שנה. איך יכול להיות שאני קניתי האדמה מלפני 700 שנה ואני נודד? מה, אני נדדתי ולקחתי את האדמה ממקום למקום? הייתה בצורת נגיד באזור מסוים. מי שנדד, חלק מהמשפחה, לוקחים את הכבשים למקום שיש בו צמחים, יש בו עשבים. האנשים המבוגרים יותר נשארים באדמה שלהם, הצעירים, חלק מהמשפחה נודד חוזר. תמיד היו מלחמות גם בין בדואים לבדואים. זאת אומרת, הייתה אדמה ידועה, והיה ידוע מהגבול הזה לגבול הזה היה בדואי שייך למישהו. העות'מאנים הכירו בבעלותם של הבדואים על הקרקע, וכך גם הבריטים. אך מה עם היהודים? כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע. אם זה חצרים, אם זה גבולות, אם זה רביבים, אם זה משמר הנגב,
איכשהו כשבשנות ה-70 שהתחילו לעשות הסדר המקרקעין עם הבדואים, פתאום שכחו את זה. באר שבע נקנתה ממשפחה ערבית בדואית, והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע. דוח מ-1920 של הכשרת היישוב, גוף שלא ניתן לפקפק בציוניתו, מצביע על כך שחלקים גדולים מהנגב מיושבים, מעובדים ונמצאים בחזקה בדואית. בשנות ה-70 הציעה המדינה לבדואים להגיש תביעות בעלות על הקרקע. כל בדואי שפנה לערוץ משפטי זה קיבל תביעה נגדית מהמדינה ומצא עצמו בסבך משפטי. היה צפוי שבמערכת שלטונית שקובעת את כללי הבעלות, ידם של הבדואים תהיה על התחתונה. כך המדינה הפכה את הבדואים לפולשים באדמתם, יצרה מעמד של כפרים שאינם מוכרים על ידה, ומערכת שלמה שעוסקת במתן צווי הריסה, וכמובן בהריסה. תסתכלו לאנשים האלה בעיניים, תראו מה אתם עושים. תסתרב לפשע שאתם עושים עכשיו. אני תעודת. على هدم البيت انا تعودت بس انا لما اني بشوف الاولاد تبعوني او جيراننا او امي او ابوي او اخوي تعبان انا يمكن اصمد يمكن يكون عندي شويه قوه عندي شويه قوه اما الولادين الاولاد لازم يكون لهم بدوله اسرائيل رحمه تعطيهم يبني على ارضيهم تعطيهم يعيشوا بسلام ليش احنا اولادنا مش زي اولاد اليهود يكون لكل واحد غرفته يكون لولد واحد تخته يكون كل واحد المحاشيف بيقعد عليه او تلفزيون مبنين بمشخ سنين اتبدوهم كلو شيخين للمكم פורעי חוק נוודים לא שייכים למקום לא שייכים למרחב הזה שצריך לתרבט אותם באמצעות התכנון המודרניסטי מלמעלה שמיוצג על ידי אותה מדינה נאורה וליברלית שצריכה להפוך אותם להיות כביכול כמוה כאילו שהם זאת אומרת יש פה הבנייה של האחר בצורה הכי אוריינטליסטית שאפשר להבנות אותם על מנת להבנות את העצמית הישראלי מולם כנאור כליברלי שתפקידו להציל אותם מתרבותם הפרימיטיבית. המיתוס שהבדואים נוודים הפולשים לאדמות המדינה נבנה במשך שנים על ידי השלטון דרך מערכת המשפט, החינוך והתקשורת, כך שבעצם כמעט כולנו מאמינים לו. אבל גם אם נניח לעובדות, מה בסך הכל הבדואים מבקשים? כל התביעות שלהם יחד מגיעות ל-6% מהנגב. אין פה שום איום, יש פה קבוצה שבסך הכל דואגת לזכויות שלה, ההיסטוריות, הטבעיות, החומריות. ואם אנחנו מסתכלים על כל קריטריון של צדק חלוקתי, אז מגיע לבדואים הרבה יותר מעבר לתביעות שלהם. כן? כי משהו כמו רבע מאוכלוסיית הנגב ושליש מאוכלוסיית מטרופולין באר שבע, יש פה התעקשות כוחנית, גם טיפשית מבחינת היחס מול הקהילה, וגם פשוט לא נכונה, לא היסטורית, לא משפטית ולא תכנונית.